כשאני הייתי ילד, היא הייתה אוהבת מאוד לספר לילדים סיפורים. היא סיפרה לי סיפור מפעם הראשונה כשהייתה אצל הרב. היא הייתה אצל הרב, היא ובעלה, היא אמרה לי, בגיל, בשנת תשי"ז, תשרי תשי"ז, היא הייתה נסעה מצרפת, והרב פעם, ואז הם היו האורחים היחידים בצרפת. לא היו אז הרבה, היו רק שש שנים שהרב הוא רב, וגם כן המצב הכלכלי, הוא היה כיום עם מטוס, בן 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 בן, והיה משכורת של שנה וחצי לנסוע עם מטוס. בקיצור, אבל היא נסעה עם בעלה לרבי, אז היה סיפור שרבי אז על התשליך, שרבי עלה שם, כן, תשליך. אחרי שנגמר החידש, היה שם אז מקובל שכל האורחים שבאים אצל הרבי, אז גם כי מבקרים אצל האמא של הרבי, רבי סוחנה. היא אומרת, היה לי קשר מיוחד עם האמא של הרבי, בגלל שביציאה ברוסיה, אנחנו ישבנו באותו קרון. אותו קרון מרכבת, היא הייתה קרובה מאוד, היא דיברה איתה כל הזמן. אני הכיר אותו טוב. טוב, עכשיו החודש הרבים כך, כולם באים, אז היא ובעלה באו לבקר ולהתברך לפני שהם חוזרים מהאמא שלו. אם היו, היא אומרת לי, אנחנו ישבנו ודיברנו ודיברנו. וככה לקחת הסוף, אז אני אומר לה, אני מרגישה כפיל נדגות ביידיש. אני מרגישה משהו לא נעים. אז אמא של הרבי אומר לה, מה לא נעים? משהו בבריאות, משהו חסר לכם? לא, לא, בבריאות, אוך השם, הגחתי את זה, מרגישה טוב מאוד. אני אומר מה, היא אומר כך. אני האורחת היחידה שבאה מצרפת לרבי. אני חוזרת בחזרה, אני אגיע עכשיו לצרפת. בטח יעשו מלכה, יעשו סיבה. ותקשו ממנו, נו, ספרי, מה ראית? אז היא אומרת לאמא של הרבי, רבסון, אני מודה באשמה, היא אומרת ביידיש שאני מתרגם. לא הבנתי מה הרבי מדבר. לא הבנתי את השיחות. השיחות היו יותר מדי עמוקות עבורי, ואימא לדבר על המאמרים. מה אני אספר בצרפת על הרבי? מה אני אגיד? נגיד להם. אז היא אומרת, אמא של הרבי הסתכלה עליי ככה ברבק כזה, אני מדבר, היא התחילה לחייך. היא אמרה לי, אני אספר לה סיפור. ככה, אמא של הרבי, היא אומרת, אני מגיע כל שבת וחג, אני מגיע לבית הכנסת. ויש לי מקום קבוע איפה שאני יושב בבית הכנסת. איך אמא של הרבי אומרת? זאת אומרת, השנה, טוב שהיא יודעת. כשהיא הגיעה להקפות, אני הגעתי לבית הכנסת לראות, זה אפשר להוציא את ההקפות. עכשיו, עוד עשיתי לראות. אמא של הרבי לא הייתה אומרת, לרבי, רבי, הייתה אומרת, הוא, או הבן שלי, ואת הביטוי, רבי היא לא הייתה אומרת. פשוט היא לא עשתה לאנשים, האמא של הרבי. היא פשוט הצטענה בדבר הזה, והייתה קוראת הוא, או הבן שלי. טוב, דרך אגב, מה אמרו לי? ואני אומר כאן, ממשיכה. אני יושבת במקומי כדי לראות יש. אומר, בית הכנסת חם, אז לא היה מזגן. ואיפה שהם ישו. הם ישו בבית הכנסת הקטן, בחדר הקטן, וראו בשלש, בסוכה. היא אומרת, והיה חם וחנוק. ולידי שמתי לב, עומדות שתי בנות. לפי לבושן, אני מדייק בכל הפרטים, לפי לבושן, אני שמתי לב שהם לא מבתים שלנו. הכי קטן, לא יודע. והם דיברו ביניהם עברית מודרנית. כך אמא של הרבי מסייר. והיא חברת אחרי זה. ואני מבינה עברית מודרנית. כבר שאמא של הרבי, מה שאומרת, זה לשונות, המספרות, זה היה איתה. והיא אומרת, ואני שומעת, כשבת אחת אומרת לשנייה, חם פה, חנוק פה, בואי אנחנו נצא כמה דקות החוצה, אנחנו נדבר, אנחנו נחזור לנהרה. אז היא אומרת, מספרת, הבת הזאת שהציעה לה, הבת השנייה לצאת, עונה לה בחזרה, בהצביעה עם אצבע, את רואה אותו, אם שלה גולה אמרה על מי, זה היה מובן, את רואה אותו, הוא לא נותן לי לצאת מבית הכנסת. האמא שלה היא אמרה, הסיפור הזה תספרי בצרפת. זה הסיפור הזה. אני שמעתי את הסיפור ממנה, הייתי אחרי נדע שלום,
כשהייתי ילד קטן, 10 או 11, כמה אנשים היה לי, היה לי איזשהו הרגשה, בזמן ששמעתי הסיפור, מה התכוונה להגיד בסיפור הזה? ולא הבאת את המשמעות, ולא ידעת, לא הבאת. טוב, כשאני התבגרתי, אני חשבתי, אולי, לא יודע, בדיוק, אבל מה שהתבגרתי. את אומרת, אמא שלי אומרת לך, את לא הבנת מה שהרבי מדבר, ולכן אין לך מה לספר. בואי תשמעי ברגעך פרטית, עמדו לידי שתי בנות, והיא מציינת, לפי מושב, בשמה היא צריכה לציין את זה? אם לא מביס ריפטר, אם לא מביס ינקיב, אם לא היו בהתוודויות, והיא מדברות ביניהם עברית מודרנית, גם כן את השיחות של הרבי, גם כן לא הבינו, הרבי מדבר ביידיש. מה הם מציינים הרבי עבורם? אם רואים את הרבי, על המושג בכנסת, דבר שלמרות שחם פה, חמוק פה, אבל הרב הוא כזה, עושה כזה כיף, שעניין של יהדות, עניין שקשור, רגש רוחני, זה כזה טעים ודעים, שחום, ומחנק, לא תופס מקום, לא רגעו את המרגישים. ואז אמרה, זה תספרי לצפת. את צריכה למסור ריקה קלו מהרבית ולמסור את זה בצפת, תספרי את הסיפור, קם רבי, סך הכל 6 שנים, והיה מפלט נשיאותו של הרבי. והאימא של הרבי לא התאפקה, לא היה לה, מה לעשות, היא מוכרחה לדבר, מה הרבי פועל בעולם? היא אומרת, קם רבי בעולם, הוא הולך לרבוש את העולם. הוא הולך למשוך את עם ישראל, מה שהוא, מי שלא יהיה, מי שרק יראה אותו, ירגיש, יהדות זהו דבר נצחי, יהדות זה דבר כיף, וזה לא רק מה שמבחוץ, זה אני. עם זה אני קשור ועם זה אני מחובר. את הדבר, התחושה הזאת, זה מה שהרבי הולך לפעול ולגשר כל העולם. טוב, שמה אני הספקתי את הסיפור הזה? זה סיפור טוב לפני עצמי. לא, זה קשור למשהו. טוב, זה הולך. אה, כן, יופי, כזה כיף. וחיים לחיים. יש לו, אתה יודע בכלל לא, אנחנו מדברים בתוך המשפחה, בסדר, לא יגיע פה מי זה הכל האנשים פה, וכולם בתוך המשפחה, כי אתה עושה. זה הרבה להבין לאחרי, הרי אני מדבר, לא, סתם, סתם, גוי, פתוח. יש לו מאמר, טוב, לא קודם להגיד לחיים. אם הוא עדיף ביגון. חיים, חיים. Ah, yeah.
אני אספר רק שתי דברים מה שנקרא סידס מהחידר שקשור לסיפור שסיפרתי מקודם. אני שמעתי את הסיפור שהייתי בגיל 10-11 ילד שומע כאלה דברים, אז הוא פרטז לפעמים, הייתי כל הזמן כזה בקשה, אולי אני לא זוכר את הדברים נכון, שהיה סיפור כמו הפעמים היא נפטרה האישה הזאת, תהיה בריאה, תהיה בריאה שם כבר חוזרים על פעמים. היא הייתה גרה בשנים האחרונות בפח הפנפטרה לפני 8 שנים, בפח הבד. היא ממש, שנה האחרונה, אני פעם הייתי בבית מלאכם בפח הבד, ואני שם עומד על המפסת של בית מלאכם בחוץ, ואני רואה אותה, שנים לא ראיתי אותה. יש לי עוברת שם, מול בית מלאכם קופת חולים. היא עוברת שם על המדרכה, ליד קופת חולים, אני רץ אחת, רץ אליה, אמרתי לה, רבנית חייז, שלום שלום, מה שלומד, היא הכירה אותי טוב מאוד, הגיעו לי איפה. אותה לי את הרידה, מה שלומד. אני אמרתי לה, שמעתי, ניתן סיפור ילדותי, ואני רציתי לדעת האם הסיפור נכון. ושאני זוכר, אז אני אמרה לי, אז היא אמרה, תספר לי את הסיפור שאתה זוכר, אם היא אמרה לתקן, אני אתקן אותך, אני אעצור אותך. ואני ככה נעמדתי מולה, אני הולכת כמו לולד, עוד ככה לקנאיה וספר לה את כל הסיפור מההתחלה עד הסוף, נשאיר לי כאן. כשזה הזכרתי, אני מדבר לספר, היא אומרת לי, אקורת הזה היא דיבר, אקורת ברוסית, זה גם מה זה, אז זה ג'י ג'י, ככה זה. אז יש לכם פשוט זה לא, אבל יש לזה גלד משהו. זה דבר אחד, יש לו עוד סוד שאני לא ספרתי את זה, אולי כן, אבל לא, אני ספר לי. טוב שהיא ממתס, אחרי שמחת תירה, אני כתבתי פתק לרדת. אחרי קיצור בו, כמו שרת, אני מסוי שמחת תירה, שרקתי שם. שני דברים, כמה כתבתי הפתק, בפרוטת, קיצור בו, אז היה לראות איך אולי שנים אחרי עוד פעם היה. וזה כבר הרב היה אומר, חיים לבוא, חיים לבוא, כל אחד שהיה מוזק. ואחד מהשלבים שם בחלוקה, הרב התחיל, תגיד, צורס תירס. מוזק, צורסים, צורסים, צורסים. אני עומד, לפתור, אני שומע, כשרבי אומר, צורסים, צורסים, לא מי שמוזק. כשאני אמרתי, לא לחיים לבוא כרבי אמר, אני לא שמע. ולא צורסים. אבל לא מגיע, אני רוצה לשמוע מהרבי. אבל אני כתבתי לרבי פתק. והפתק אני כתבתי שני דבר. דבר ראשון, את הסיפור הזה שסיפרתי לפני כן, אמרתי לרבי שהייתי בסוכה, איזה מישהו, את השם של מישהו, הייתי בסוכה אחר בית השבט, שם היה מפתח משהו, משהו פה, במה, וסיפרתי את הסיפור הזה. עם הסיפור, עם האמא של הרבי, מה שאמא של הרבי אמרה, מה לספר, וספרת על הרבי. ואחרי זה כתבתי, קשר לרבי, זכיתי לעבור לאתמול כסוף אוכל, והרבי אמר, שמעתי לפניי שרבי אומר, כתב, ולי לא אמר כבי קדושת המושליטה צורס טייבס, אבקש מכבי קדושת המושליטה שאני אוכל לבשר במשך השנה צורס טייבס וללמוד לרבי.